אור החיים מיוחד לשביעי של פסח, שזה כמובן חלקים מתוך פירוש אור החיים על בשלח, זה מה שאנחנו גם נקרא בקריאת התורה מחר. אבל בחרתי חלקים, למעט פסקה אחת קצרה, בחרתי חלקים שלא למדנו אותם כשלמדנו בשלח, כך שאנחנו יכולים להתחדש. אז הנה, אדבר על בני ישראל, וישובו ויחנו על פי החירות בין מגדול ובין הים. הוא אומר האור החיים, הנה כל רואה יקהה בזה, למה יצטרך השם להערים חס ושלום על הדבר, והוא עשו יעשה כל אשר יחפוץ בלב פרעה לרדוף. כלומר, אומר האור החיים, קדוש ברוך הוא כאילו עושה פה טריקים של איזה מצביא ערמומי במלחמה. תגיד לעם ישראל שיחזרו, זה יפתה את פרעה, עכשיו פרעה יבוא והוא יחשוב שככה, ובשביל מה לעשות את כל התחבולות האלה? קדוש ברוך הוא יכול לפעול בלב פרעה שירדוף אחריהם גם אם הם לא חוזרים אחורה. הכל יכול לקרות, הרי אנחנו רואים בכלל לב מלכים ביד השם, אבל אנחנו רואים שאצל פרעה באופן מיוחד הקדוש ברוך הוא משחק בלב שלו, מקשה את ליבו, פועל בתוך ליבו, הוא עושה מה שהוא רוצה בליבו של פרעה. אז למה צריך לעשות את כל הפעלול הזה, לחזור אחורה וכו'? עכשיו אני אעיר בסוגריים. שנים עברו למדנו, כן, שנה שעברה, למדנו את שיטת השפת אמת על כל העיקרון הזה של החזרה אחורה, וראינו, היום אנחנו יודעים, שאנשים שהיו בכל מיני קרבות, אחת השיטות שלא לקבל פוסט טראומה זה לחזור לתוך הקרב. אדם חלילה עבר איזה תאונה, כמה שיותר מהר לעלות אל הרכב ולנהוג. כמה שיותר מהר לפגוש את מקור הטראומה ולהתמודד. אחרת זה נשאר בחוויות ודמיונות וזה מועצם, וזה אחר כך הופך להיות משהו שאתה לא יכול להסתכל עליו בעיניים, נורא מפחיד. אז השפת אמת אומר שסיבת החזרה אחורה היא להסתכל למצרים בעיניים, להסתכל לטראומה בעיניים, וגם הוא מוסיף שם, ובכוח עצמך לצאת לחירות, זה שהם קופצים לים, שלחשון בעמי אדם נכנס, זה שהם עושים את הפעולה הזאת, כאילו להיות גם פועל, וגם להיות מסוגל להסתכל על הדבר הזה, שזה לא יהפוך להיות איזה טראומה שאתה לא יכול להסתכל עליה. אתה לא מפחד מהם, אתה רואה בעיניים, אתה לא מפחד. אחר כך, מצרים מת על הים, ואשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עודד עולם, אחר כך כבר זהו, זה כבר אפשר לנצח את זה באופן שזה טוטלי. זאת שיטת השפת אמת. האור החיים אומר דבר שהוא קשור, הוא דומה, אבל הדגש לא אחר. אז בואו נראה. אכן, בהשכיל במה שקדם לנו בידיעת מידת הבורא, כי חפץ למען צדק ישראל, אלו זה הדבר אשר דיבר השם, במצווה זו שנתחכם לבל יחשלו בהכעסה לבורא ויאמרו דברי ניעוץ שאמרו אחר כך המביא הם כברים במצרים הלא טוב לנו עבודת מצרים ונתחכם השם ועשה דבר מורגש ומוכר להם כי השם יעץ אל פרעה רעה ומתחכם עליו להוציאו ממצרים לרדוף את ישראל להיכבד בו ומעתה אין מקום לישראל לחוש לפרעה אדרבה יכילו דרכיו לראות נקמתם בו. ולא הספיק לבורא לומר להם הדברים בפה לבד, כי הוא יחזק לב פרעה לרדוף אחריהם, כי לא יעשו הדברים בהם רושם. ובראות אותו ירעשו ויתנו ראש לשוב אליו ממוראו עליהם. וזה ציווה השם, שישובו ויחנו ויעשו מעשה המוכן לרדוף פרעה אחריהם. ודבר זה ירגישם ויעשה בהם רושם, כי הם העושים ההכנה בהרגשה רעושה, שחזרו לאחוריהם ולחנות במקום מיוחד שממנו יתאה פרעה לרדוף אותם, ובזה לא יפחד ליבם. ובבואו יגל יעקב ישמח ישראל כי חזה נקם באויביו, ותמצא שאף על פי כן לא הועיל בהחלט, וצא ולמד מה שאמרו בראותו, ומזה תקיש מה היו עושים זולת החזרה והבן. טוב, אז לאור החיים שיטה כזאת. אומר האור החיים, מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא
זה לברוא בעם ישראל בריאות נפשית ובריאות אמונית כזאת שתלווה אותם, כדי למנוע מהם את כל חוויית התלונות שהולכת להיות אחר כך. חוויה הזאת היא מכילה כמה דברים. דבר אחד, יש לך הרבה פעמים נטייה לזכור את העבר בצורה לא מדויקת ולספר לעצמך איזה סיפור שבעצם היה בסדר, היה בסדר, לא היה רע בכלל, היה בסדר. ואנחנו רואים שעם ישראל עתיד לומר, טוב לנו עבוד את מצרים. כלומר, אפשר לספר בחלוף השנים איזשהו סיפור שמלבין את פניהם של הרשעים, לא במובן של ביוש, אלא כאילו מלבין את מעשיהם, הכל בסדר, הם היו בסדר, טוב לנו עבוד את מצרים, היה שם בסדר גמור, פרעה לא ממש שנא אותנו, היה שם נסיבות פוליטיות כאלה ואחרות, לא הייתה ברירה. יש הרבה הסברים שגורמים געגוע לגלות, געגוע למה שהיה שם. ומה שעושה הקדוש ברוך הוא, זה אומר, ודבר שני כמובן, רוצה לתת בהם את האמון, את הביטחון בו, שהוא יהיה איתם והוא הולך איתם. כלומר, שני דברים צריכים להינטע פה בלבבות. אחד, הידיעה הברורה שפרעה שונא אותם והוא יעשה שכל אשר לאל ידו בשביל לפגוע בהם ואין מה להתגעגע אחורה. והדבר השני זה הוודאות בכוח שאליו הם נתונים עכשיו הקדוש ברוך הוא. בשביל זה הוא יכול, אומר אור החיים, יכול היה לומר להם שדעו לכם שפרעה רוצה לרדוף אתכם וכו', אבל זה לא מספיק. מה שהוא עושה זה במציאות, הוא אומר, בואו נחזור, בואו תראו מי הוא באמת, האיש הזה שחטף את כל המכות, שחטף מכת בכורות, מה היחס שלו באמת אליכם, תראו שהוא לא יוותר על העבדות שלכם. ואז באמת כשפרעה רודף אחריהם, הם מבינים שני דברים, א', שהקדוש ברוך הוא יזם את זה, כי יש לאל ידו לנצח את פרעה, ממילא יש לאל ידו להוליך אותם במדבר ולהציל אותם בפני כל דבר רע, ובית, תראו מי זה פרעה הזה, תראו שהוא לא תיקן ולא שינה ולא עשה תשובה, ואל תרחמו עליו ובטח אל תתגעגעו למקום הזה, תגיעו למקום אחר. ברגע הזה הם גם יכולים לשמוח בנקמה שנעשית בפרעה. זה פסקה מדהימה של האור החיים, שבעצם אומר, בעם ישראל באותם רגעים היו כבר קולות שאמרו, רגע, זה לא פייר, זה יותר מדי חריף מה שקורה לפרעה, אנחנו לא צריכים לחפש נקמה, אנחנו זה, הוא לא כזה השם, כלומר כל מיני קולות כאלה שלא מוכנים לקבל את הפגיעה בפרעה, אומר האור החיים, היה צריך לעשות סדר מי רע, מי טוב, ובסדר הזה מפתים את פרעה לרדוף אחריהם כדי לגלות מי הוא באמת, ואז אפשר לסמוך במפלתו באמת. אחרי כל זה אומר האור החיים במשפט הסיום שלו, וצא ולמד. מה שאמרו בראותו, ומזה תקיש מה היו עושים זולת החזרה. אומר האור החיים, כשאתה קורא את כל ספר במדבר, אתה מגלה שעם ישראל התלונן בלי סוף, התגעגע למצרים בלי סוף, והיה מתוסבך בלי סוף. אז זה לא כל כך הצליח מה שהקדוש ברוך הוא עשה. מה האור החיים? כן, עכשיו תדמיין מה היה קורה אם הוא לא היה עושה את זה. בכלל זה היה קטסטרופה. כלומר, אחרי שעם ישראל רואה כמה פרעה רשע, ורואה כמה מגיע לו, ורואה כמה יד השם פה מגנה עלינו, עדיין יש תלונות. אם לא היו רואים, בכלל, השם ישמור מה קורה איתנו. כלומר, יש הרבה עבודה על ליבם של ישראל, עבודה לא פשוטה, ארוכת טווח, שגם פה היא מצליחה עד מקום מסוים. טוב, ככה זה מתחיל. מי שרוצה להוסיף, נשמח. מה, אדון אדרמן התחרט. אפשר טיפונת להסביר מה קרה בפסוקים? פספסתי את ה... מה קרה בפסוקים? לא הבנתי מה הכוונה, מה קרה בפסוקים? מה קרה? חזרו, כי הם רצו לחזור, כי השם אמר, יצאתי מבולבל. הקדוש ברוך הוא אמר להם לחזור ולהתייצב ליד פי אחרות, בין מגדול ובין הים,
כדי שפרעה יחשוב שהם נבוכים בארץ, סגר עליהם המדבר, ירדוף אחריהם, ואז תהיה קריעת ים סוף וכל העסק הזה. והקדוש ברוך הוא עשה להם תנועת פרסה. אגב, למדנו, כשלמדנו פה בשלח, הזכרתי שבתנועת הפרסה הזאת הם עוברים דרך מקומות השיעבוד שלהם וחונים במקום השיעבוד. פי החירות, אומר רש"י, זה פתאום, אחד משני המקומות שהם עבדו בהם, פתאום ורעמסס, ובדרך הם עוברים דרך רעמסס. זאת אומרת, הם כאילו חוזרים אחורה אל הטראומה, אל המקומות האלה. מבחינת פרעה החוויה, זה שהם כנראה הלכו לאיבוד, וזאת ההזדמנות לקחת אותם בחזרה. אומר האור החיים, מבחינת הקדוש ברוך הוא המטרה, להראות לעם ישראל, אל תתבלבלו, אין לכם למה להתגעגע. מי שנמצא שם רודף אתכם, מי שנמצא שם שונא אתכם, תהיו שלמים עם המסע הזה החוצה מכאן, ודעו שאתם בידיים בטוחות. זה הסיפור. מה שרציתי להגיד, שזה בעצם המידה כנגד מידה, היא יוצא מהחדר. הגיעו לנו כל המשפחה, כי נולד לאלון שבס. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. תמסור ממני חיבוק גדול. כן. אז כן, אז כולם מגיעים. אז לא, אבל מה שחשבתי להגיד, שבעצם המידה כנגד מידה, שבהתחלה פרעה רצה, בוא נתחכם עם העם הזה, ואז הסימנים שיצאו, שבעצם האיום היה המלחמה, המלחמה שאנחנו נעלה עליהם. ופה זה המיד, זה שהוא חזר אלינו והם נלחם בנו בסוף באופן, באופן מלחמתי ולא רק בתור עבדים, זה בעצם מחזיר את השם, השם מחזיר את התודעה הזאת להתחלה, שהוא, ככה הוא סימן להם, שזה יהיה עם המטה הזה שאנחנו משליחים על הים, זה יהיה המטה שבעצם מראה שאתם משוחררים ממנו. ככה נעלים. יפה מאוד, יפה, התהפך. תוכנית המלחמה התהפכה. יפה. והמשפט של הסוף זה ש... כאילו אפילו שרצינו למנוע את, את התלונות של בני ישראל, זה לא לגמרי מנע, אבל זה הפחית. בדיוק, בדיוק. כאילו הוא אומר, תראו כמה תלונות היו אחרי כל הפירוטכניקה הזאת, תחשבו מה היה קורה בלי. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ויער ישראל את היד הגדולה, וסליחה, ויער ישראל את מצרים מת על שפת הים. קשה, למה הוא צריך להודיענו שראה הוא מת? פשיטה שלא יהיו חיים אחר התביעה. פשוט, הם טבעו בים, אז הם מתים. מה נורא חשוב שאנחנו נראה אותם מתים. ורבותינו ז"ל אמרו כי ראו במיתתם, והודיעונו בזה כי שם גמרו מיתתם. והטעם, כדי שיכירו בהם ישראל בעודם חיים, והם יראו בישראל, ותחסם בושה. ולפי זה תהיה כוונת הכתוב על זה הדרך, וירא ישראל את מצרים, שהייתה יוצא נשמתו על שפת הים. ותיבת מת נקשרת עם אומרו על שפת הים, ולא עם תיבת וירא. בסדר. אז אני אסביר דרך הסוף אל ההתחלה. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. מי נמצא על שפת הים? אז אפשרות אחת לומר, וירא ישראל שנמצא על שפת הים, את מצרים מת, איפה מת? בתוך הים טובעים. אבל חז"ל הדגישו, לא, לא. וירא ישראל את מצרים מת, איפה מתים המצרים? על שפת הים. הים הוציא אותם, פלט אותם החוצה, ושם מחוץ לים עם ישראל רואה שהם מתים.
מדגיש האור החיים, הוא לא פלט את גופותיהם החוצה, הוא פלט אותם החוצה בעודם חיים. את קצה חייהם זה על שפת הים. למה זה נורא חשוב? זה נורא חשוב כדי שהם ימותו מתוך הכרה מדויקת, אם תרצו, מתוך תשובה, מתוך בושה. הם פתאום מבינים שם על שפת הים במי הם נגעו, את מי הם שיעבדו, מול מי הם עשו את העוול הזה, מול עם שהקדוש ברוך הוא פועל בתוך ההיסטוריה בשביל להושיע אותו. הרגע הזה מאוד חשוב, שהמצרים רואים בעיניים את עם ישראל, מתביישים ומתים מתוך הבושה הזאת. זה הרגע. לפי ההסבר שהם נפלטו גופות אל החוף, אז המטרה היא אחרת, היא קשורה למה שאמרנו קודם בשם השפת אמת. המטרה שהטראומה תיגמר. הנה, הם מתים. אל תחיו בדמיונות, אל תחיו בפחדים, זה נגמר, זה נגמר. אבל לפי האור החיים, התיקון פה הוא לא של עם ישראל, התיקון פה של המצרים. המצרים צריכים להגיע לאיזה רגע שבו הם מסתכלים, מבינים, מתביישים ומסיימים את העולם מתוך תשובה, מתוך הרתה. זה המקום. אוקיי, מי שרוצה להוסיף על זה בשמחה, אם לא אנחנו ממשיכים. אז המשכנו. והאירוע עם את השם, מה שמטריד את כל המפרשים על והאירוע עם את השם, זה ועד עכשיו מה קרה, ובעשר המכות הם לא יראו את השם, וכאילו יותר מזה, אנחנו יודעים, כן, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. להאמין זה משהו שהוא קשור דווקא במשהו שאתה לא רואה בעיניים. אם הם רואים ומאמינים, זה כבר לא אמונה לכאורה, זה כבר איזו הוכחה מדעית מדויקת, ראית, ראית. אמונה צריכה להיות מעבר לראייה, משהו הרבה יותר עמוק. אנחנו, כשאנחנו מאמינים בהשם, אני לא רואה אותו בבוקר, אבל אני מאמין בו. אז מה קרה פה בעצם? אגב, יש נתיבות שלום, המאמר הראשון שלו על שביעי של פסח, שהוא מטפל כל המאמר בשאלה הזאת, והוא שם אומר דבר מעניין, שכן, בשם אחד האדמו"רים, הוא אומר שבעולם האמונה יש שלוש מדרגות. יש אמונה של השכל, יש אמונה של הלב, ויש אמונה של הגוף. האמונה של השכל זה תודעת אמונה, הבנה שהקדוש ברוך הוא זה. אמונה שבלב זה שזה מה שמחיה אותך, זה מה שמפעיל אותך, ובזה אתה רוצה ועם זה אתה מזדהה. הביטוי שלו שם זה שהמרחק מהאמונה שבראש עד האמונה שבלב זה כמו המרחק בין שמיים וארץ. אנחנו מכירים את זה על עצמנו, יש המון דברים שאנחנו יודעים אותם, אנחנו לא מצליחים לחיות על פיהם. אנחנו יודעים שזה ככה, אבל אנחנו לא מצליחים שזה יהפוך להיות הלב שלנו. מה שקרה פה זה המעבר בין הראש ללב. הוא אומר שם שיש מדרגה שלישית שהיא מה שנקרא אמונת האיברים. מה זה אמונת האיברים? מה קורה אם אני עכשיו, אני אתן דוגמה. מה קורה כשילד עומד ליד כלוב של אריה, שהכלוב הזה משוריין לגמרי? עומד לידו מבוגר, מבוגר וילד, בסדר? מה קורה עכשיו? האריה יקפוץ על הקיר זכוכית הזה, על הזכוכית המשוריינת הזאת. אני מתאר עצמי שהילד יצרח ויבכה, וההורה הוא לא יזוז בכלל. מה קרה? קרה שלהורה בעולם הזכוכית המשוריינת יש אמונת האיברים. אבל זה כל כך חזק אצלו שהוא מוגן מהאריה הזה, שהוא אפילו לא ייסוג לאחור, הוא כאילו, זה ברור לו, הוא רגוע. הילד, הוא נמצא במקום אחר, ולכן הוא יבכה, הוא יברח, למרות שלא יקרה לו שום דבר, למרות שיכול להיות שהוא יודע שיש שם את המחיצה הזאת. אז זה אומר מדרגה עתידנית. המדרגה העתידנית היא אמונת האיברים, שזה כל כך חזק בתוך הגוף שלנו, שאתה לא מושפע גופנית משום דבר. טוב, שם אנחנו עוד לא נמצאים. מה אומר האור החיים? ויראו העם את השם. פירוש?
יראת הרוממות. אבל יראת העונש מן הסתם הייתה להם קודם במצרים. ולפי מה שהוכחנו בפרשת זאת חוקת הפסח, כי לא קיבלו עליהם מצוות המלך, אם כן אפילו יראת העונש לא הייתה להם, עד שראו היד הגדולה ויראו. על כל פנים, ביראת הרוממות הכתוב מדבר, באומרו ויאר ישראל את היד הגדולה ויראו, ואומרו ויאמינו, כי זה תשלום האמונה בהם. מתלבט האור החיים, האם לפני כן הייתה להם יראת העונש או לא, שני צדדים נניח לזה, מה שבטוח קרה פה, זה יראת הרוממות. זאת אומרת, היכולת לראות את הקדוש ברוך הוא, בתור איזה משהו שאתה ירא ממנו, לא מהאינטרסים והפחדים שלך, אלא אתה ירא כי אתה נחשפת למשהו נורא גדול, משהו מאוד גבוה, משהו שהוא מרשים בעוצמתו, ואתה רוצה להיות חלק מהדבר הזה. אני חושב שהרבה מאיתנו יכולים לחשוב את המחשבה הזאת ביחסים נגיד של הורים וילדים. יש הורים שהילדים מפחדים מהם, כי הם יענישו אותם, כי הם לא יתנו להם, כי כל מיני דברים כאלה. ויש יחסים בין הורים וילדים, בדרך כלל כשילדים מתבגרים, זה צורת היחסים של יראת רוממות. הוא לא יעניש אותך, הוא לא יעשה לך שום דבר, הוא לא יפגע בך. אבל אתה מתפעל ממנו, אתה מתרשם ממנו, אתה באיזה עמדת נפש כזאת שאומרת, וואו, ואז ההתנהלות שלך איתו היא אחרת. זה מה שקרה שם בשירת הים, כן, בקריאת ים סוף. ויאמינו בהשם, כן, ויר ישראל את היד הגדולה, ויר יראת רוממות, ויראו העם את השם, יראת רוממות, איזו עמידה מול משהו נשגב שאומרת, וואו, מול הדבר הזה אני ניצב אחרת, אני בעמדת נפש אחרת. אני ממשיך טיפה, אז ישיר משה, לא היה צריך לומר אז, אלא וישר משה. והדבר מובן, כי אז שוררו. בסדר? שאלה פשוטה שמטרידה את כולם. אז ישיר, ברור שהם שרו אז, וגם הישיר הוא לא הזמן המדויק לפועל הזה, צריך להיות אז שר, או וישר. אכן יכוון הכתוב להודיענו הכנת המושג, כי כשנכנסה בליבה אמירת הרוממות והאמונה השלמה, אז זכו לומר שירה ברוח הקודש, ואומרו ישיר לשון עתיד, לצד שאמר, אז חש הכתוב שייתה אדם ואומר, כי אז מעת שאין שירה זו יכולה לאמר זולת אז. תלמוד לומר ישיר, שישנה לשירה זו גם לעתיד, וכל הבא לשיר שירה זו לפני השם יש לאל ידו. אני עוצר רגע, בסדר? ואני אומר את מה שבעיניי בלב האור החיים הקדוש הזה. לנו הרבה פעמים יש מבטים, אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה ואנחנו אומרים, או, אז היה איזה משהו מאוד מאוד מיוחד, זה כבר הלך לאיבוד. אני חושב שכמעט כל אדם מבוגר שנפטר, אז תמיד אומרים כזה בלוויה או בשבעה, אומרים, או, זה דור הנפילים, זהו, נגמר, הנה, אחרון דור הנפילים. תמיד יש אחד שהוא אחרון דור הנפילים. ובכלל תמיד על ההיסטוריה, נכון, איך השיר הזה? אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, ואז יש כל מיני תיאורים על דברים ידועים, והשומר, והזה, והזה. תמיד פעם היה וואו. אומר האור החיים, או רגע לפני האור החיים, מה הסיכוי שעם ישראל של היום, עם ישראל של היום, שחלוק ומפולג וחושב אחרת ויש מתח ויש ככה ואלה מאמינים בככה ואלה מאמינים בככה, מה הסיכוי של עם ישראל של היום הגיעו לאחדות שלמה של שירה הרמונית? זה נשמע לנו אוטופיה דמיונית לא רלוונטית. אז אנחנו אומרים פעם על הים, פעם היה וואו, אבל זה כבר לא רלוונטי, בוא תהיה מפוקח וריאלי, זה כבר לא יקרה שוב. על זה אומר האור החיים, מקפידה התורה לומר, אז ישיר, לשון עתיד, אל תדמיין שזה האירוע חד פעמי במהלך ההיסטוריה, האירוע הזה יחזור,
או זה יחזור לעתיד לבוא, אנחנו היום נמצאים בעקבותא דמשיחא, זאת התקופה שבה האירוע הזה הולך לחזור, הולך להתכוונן מחדש. טוב, אבל יש עוד דרך לצעוד, יכול להיות, אנחנו לא יכולים לדעת צווים של הקדוש ברוך הוא, אבל עמדת הנפש של אז ישיר, זה שזה הכנה לעתיד, זה לא רק אירוע חד פעמי שהיה בעבר. או ירמוז למצווה שמצווה לאומרה תמיד וקבועה בתפילת שחרית בכל יום, אז יש עוד מימד של אז ישיר, למה ישיר? לומר את מה שהפעם כל יום, כל יום. לבעיניי יש קשר בין שני החלקים, כי זה אומר, ברגע שאתה מקבע משהו בתפילה, אתה בעצם כל הזמן מעביר מסר שזה לא מפעם, זה היום ובעתיד, וזה יחזור. מי שרוצה להוסיף, מוזמן בשמחה. זה משפט של חז"ל יש לאל ידו? זה משפט של אור החיים. ומה זה אומר? כאילו זה היה נשמע כמו זה, זה סגולה, כאילו, שמי ששר את זה אז... אני אקריא את זה, את החלק שאת אומרת בפנים. אומרו ישיר לשון עתיד, למה עתיד ולא עבר, לצד שאמר אז, היה שכתוב אז, אז כאילו בעבר, חש הכתוב, חשש הכתוב, שיתאה האדם ויאמר, כי אז מעט, שאין שירה זו יכולה לאמר זולת אז. אתה עלול לחשוב שזה סיפור חד פעמי שקרה בהיסטוריה אז, אז, מפעם. תלמוד לומר, ישיר, שישנה לשירה זו גם לעתיד. דע לך, האירוע הזה יחזור. יש לנו את הפוטנציאל לחזור לאירוע אחדותי כזה שכולם שרים לקדוש ברוך הוא. וכל הבא לשיר שירה זו לפני השם, יש לאל ידו. כל מי שירצה להגיע למדרגת השבח הזאת כלפי הקדוש ברוך הוא, ההתעוררות של הכרת הטוב כלפי הקדוש ברוך הוא, זה לא נחלת העבר, זה פוטנציאל בהווה ובעתיד. בסדר? תודה. על הקטע, על המקטע הקודם, באותו הקשר, אז יש את יראת העונש ואז יראת הרוממות. אז הרבה פעמים אנחנו מרגישים או חושבים שיראת העונש זו איזו דרגה נמוכה, ועוזבים אותה לטובת אהבה, אהבת השם, ואז יראת הרוממות. אבל בעצם זה דרגות שצריכות להישאר בתוכנו כל הזמן. שאי אפשר להיפטר מיראת העונש. זה לא היה פעם ועלינו דרגה ויצאנו מזה. אלא מה, היא מתקטנת והולכת, ככל שיש אהבה ויראת הרוממות, אז היא קטנה והולכת. כי באמת היא לא הבסיס יותר, אבל היא חייבת להיות במקום. זה פעם שמעתי מהרב צוקרמן זצ"ל, משל של חוקי התעבורה. כולנו מבינים שכלית, למה החוקים האלה חשובים? לא לנסוע במהירות מופרזת, לא לעבור באור אדום, זה ברור לחלוטין שזה דברים של סכנת נפשות. אבל אם לא היה את השוטר, אם לא היה איזה דוח תנועה שמצפה לו אם נדבר בפלאפון תוך כדי הנסיעה או משהו, אז הרבה אנשים היו בכל זאת מחליקים את זה, על אף שמבינים את זה לחלוטין, וזה שכלי לגמרי, ובאוכרינו עד כדי פיקוח נפש. אבל השוטר חייב להיות, כי נוטים להתעלם בכל זאת. ואם הרב ישווה את זה לחינוך ילדים, ליחס בין הורים וילדים, שיש בתים שזה יותר עובד סביב עירת העונש, יש בתים שזה יותר עובד סביב עירת הרוממות, סביב הערכה והערצה להורים, אבל יש את הגמרא הידועה שאם אדם לא... זה הבסיס חוסך שבטו שונא בנו, שצריך לזרוק מורה, צריך שיהיה קצת יראה גם יראת העונש של ההורים כלפי הילדים. זאת אומרת, גם כשיש את הערכה והרצה, וזה לא הבסיס היותר מרכזי ביחסים בין ההורים לילדים, אבל צריך מדי פעם לזרוק איזשהו מורה, איזושהי גערה,
אפילו אם זה מהשפה ולחוץ, כמו שנדמה לי רבא אומר שם, ש... שיעשה פניו, יעמיד פניו ככועס. לא באמת לכעוס בלב. אבל נצריך את העמידה הקטנה, מסוימת מדי פעם להזכיר שיש גם את, ה... את המדרגה הזו. כן, תודה רבה על זה. קודם, באמת כל הפתיח של אורות הקודש חלק ג' עוסק במה שהרב הזכיר עכשיו, בהכרח לשמור על מדרגת היראת העונש גם כשעולים למדרגות מאוד גבוהות. אני אמרתי לגבי שלבים בגילאים, לא משפחות שונות, יש שלב בגיל שכבר אבא שלך לא יכול להעניש אותך. זה כבר לא בא מהמקום הזה. וככל שמתבגרים בגיל, אז הצד של הרוממות הוא חייב להיות שם, בגלל שכבר, אני מנסה לחשוב מה אני יכול להניש את הילדים שלי, הם יותר חזקים ממני, אין לי סיכוי מולם, בקיצור, אני חייב לייצר איזה משהו אחר. אז אני אומר שבמובן הזה, התבגרות של עם, ככל שעם הולך ומתבגר, כמובן צריכה להיות, כמו שהרב הזכיר, את השוטר שמחכה אחרי הרמזור. אבל המשקל באמת חייב להיות לכיוון הקיצור, הרב צודק. נעמי גם רצתה לומר משהו, עדי נעמי? שטעיתי, או שזה היה מישהי רצתה לומר קודם משהו. טוב, ממשיכים. ויאמרו לאמור, אשיר על השם. פירוש, אם אפשר להעלות את הדף טיפה, פירוש, אמרו זה לזה לאמור. פירוש, יאמרו שירה יחד, בלא בחינת השתנות והפרדה, עד שיהיו כאיש אחד, אגם יותם רבים, ונתכוונו יחד, רבי יעקב, אתה יכול, תודה רבה, ועשו כן, ואמרו אשירה, לשון יחיד, כאילו עם איש אחד, שזולת זה היו אומרים נשירה, אז זה יופי. מה זה ויאמרו לאמור? הם מגיעים לזה מצב כזה שכל אחד אומר לשני, בוא נשיר, בוא נשיר יחד. ואז זה הופך להיות איזה ישות אחת, נשיר להשם כגאוגה. הזכרתי את זה כמה פעמים בעבר, שעולם השירה הוא העולם היחיד שבו אדם מפיק מילים מהפה, ולא הייחוד שלו, לא, כאילו כשאנשים מדברים, כל אחד צריך לדבר בנפרד, כי אני רוצה לדעת מה אתה חושב. בעולם השירה כל הרעיון הוא, שככל שאנחנו יותר מסונכרנים וביחד, באותו טון, באותו סולם, באותו קצב, וזה, ככה זה יותר מדויק. כי אנחנו מתאחדים, צריכים לאיזה משהו. לכן המון מילים, מעולם השירה מבטאים באמת את האחדות הזאת. אנחנו קוראים לכל חלק בשירה בית. בית, בית זה מקום שבו אנשים מתאחדים, נכון? אנחנו קוראים לצורת הכתיבה בשירה חריזה. חריזה זה חרוזים שנמצאים בשרשרת. שרשרת גם נמצאת בעולם השירה. אנחנו קוראים לזה שיר. מה זה שיר? כן, יוצא את הפרה בשר שעליה. שיר זה הקולר על הצוואר, זה שרשרת. השרשרת מלאה בחרוזים, שמה שמאפיין אותה, שאין לה התחלה ואין לה אמצע, אין לה סוף, זה עיגול כזה. לכן הרבה שירים אפשר לשיר שוב ושוב ושוב. יש הרבה מרחבים שמדברים פה על על ההפיכה של הכל לאיזה ייצור אחד שווה, זה מה שקורה גם פה. כן, כולם שרים באותו, באיזה הרמוניה כזאת, והם הופכים להיות ישות אחת. שיר על השם בלשון יחיד, כאילו אם יש אחד שזולת זה, אם זה לא היה כך, הם אומרים מהשירה ברבים. אז כאן הם שרו באותו טון, או שהכוונה הייתה משותפת? כן, הכל, כל המילים, אותו טון, אותו זה, הרמוניה כזאת היא מופלאה, שמבטאת את זה שהפכנו לישות אחת. אני מזכיר, שרגע לפני... יש הרמון המיצה הזה שזה כמה קולות שמשתלבים, דווקא קולות שונים. כן, אבל אני חושב שפה הכוונה לאותו דיוק מדויק. למרות שזה לא אכפת לי, גם כשזה כמה קולות שמשתלבים, הם משתלבים בצורה מאוד של קשב של אחד לשני. זאת אומרת, אתה לא יכול, אתה לא עומד בפני עצמך.
וגם כל אלה מהקול שלך מסונכרנים. אבל בפשטות לפי חז"ל, כולם שרו בדיוק את אותו דבר, את אותו מלל, את אותו דבר, הייתה איזה נביאה כזאת, הרמונית. לא, גם יש את המילים להתכוונו יחד, שאולי גם הכוונה במילים הייתה דומה. גם, בהחלט. בהחלט, בהחלט. אני אגיד על זה משהו ושכחתי. רציתי להגיד, אל תשכחו, קשור למה שאמרתי קודם, שהמחשבה הרבה פעמים שטוב, אחדות זה אז, אבל היום אין סיכוי, רק להגיד שרגע לפני קריאת ים סוף, הם היו מפולגים מאוד מאוד. כתוב שארבע כתות עמדו על הים, ואלה אמרו בואו נחזור למצרים, ואלה אמרו נתאבד, ואלה אמרו נלחם, אנחנו מדברים על מתח פנימי מאוד מאוד גדול. המעבר בין סכסוך של ארבע מפלגות שכל אחת מרגישה שהצד השני הוא מאיים על נפשה לשירת ים של עשירה בלשון יחיד, המעבר הוא מאוד מהיר. טוב, אז תגידו לי, צריך בשביל זה קריאת ים סוף? בסדר? זה פעם. דווקא בדרך כלל אנחנו אומרים שהאויב מבחוץ מאחד, וכאן הארבע כתות היו דווקא כשהיה את האויב מבחוץ. מעניין, מעניין, נכון? מעניין מה שאת אומרת. פה מה שייחד זה הכרת הטוב. מעניין. צריך לחשוב על זה. אוקיי. השיר על השם, כי גאו גאה. אם אפשר עוד להעלות, נשמח. תודה רבה. אין לשבח תחילה, אלא על מפלתם של רשעים. דרך אומרו, ובעבוד רשעים רינה, פירוש אומרו, גאו גאה, יכוון על פרעו. שנתגאה גאות, ששמה גאות, כי דרך הגאים התגאו על כיוצא בהם, אדם על אדם כיוצא בו, וגאוותו של זה אינו חשובה גאות, כי הוא מתגאה על השפל, אבל פרעו גאו גאה, פירוש גאות שנקראת, יש פה טעות, שנקראת כפי האמת גאות, גאה. כי לא החשיב מאמר עליון ואמר מי השם. מדהים מה שעושה פה האורח חיים לשירת הים. אני מניח ש... אני אגיד לכם מה אני מתכוון בשירת הים, אני מניח שכולכם, אני מניח שאתם גם חשבתם כך. השיר על השם כי גאו גאה. מי גאו גאה? השם. השם גאו גאה. השם התגאה. הים גאו גאה. היא כמו גאות, לא? על זה אף פעם לא חשבתי. מעניין. יכול להיות. כבר צריך לעשות משאל מה חשבתם. ואז זה אף פעם לא חשבתי, פילי פלאות. מעניין. מה הרב התכוון? מה לא לקרוא, אני לא הבנתי. מה? לא הבנתי, מה פירוש המילים? גאו גאה, זה עלה בצורה מאוד מאוד גדולה, כמו גאווה, כן? שיא הגדלות, שיא הגאווה, שיא הגדולה. אז עכשיו היה לנו פה שלוש אפשרויות על מי נאמר גאו גאה. אני אמרתי שאני מתכוון בשירת הים שהקדוש ברוך הוא גאו גאה, שהקדוש ברוך הוא התגלה בגדולתו, בשיאו. ככה אגב האור החיים אומר בפירושים אחרים שלו. גאו גאה. ועדי נעמי אומרת שזה הים גאו גאה. השיר על השם כי הים גאו גאה. ומה הוא עשה הים? שסוס ורוכבו רמה וים. והאור החיים אומר שאשר על השם כי גאו גאה. אני שר על מה שעבר על פרעו. כי רוב הגאוותנים הם גאוותנים, גאוותנים בשקל כאלה. זה לא נחשב. למה? כי אנשים מצליחנים מתגאים על אנשים חלשים. אבל זה אתה יותר מהחלשים, מה זה נחשב? אבל פרעו על מי הוא התגאה? שיא הגאווה, התגאה על הקדוש ברוך הוא. אמר מי השם אשר אשמע בקולו, לא סופר את הקדוש ברוך הוא. גאוותן כזה גדול, כשהוא מתרסק, זה באמת ראוי לומר שירה, זה וואו. אז זה הפירוש הזה של האור החיים. או ירצה גאו גאה, שהייתה גאוותו כפולה, כמו הוא גם התגאה על בני אדם, גם התגאה על הקדוש ברוך הוא. מה הוא קיבל בתמורה? סוס ורוחבו של הגאה רמה וים. מה הוא איבד את הכל?
גם השולט על הסוס, גם הסוס, הכל הלך לאיבוד, הכל התרסק. שוב, גם האור החיים עצמו מסביר אחר כך שפירושים אחרים שגאו גאה זה הקדוש ברוך הוא, אבל הפירוש הזה הוא באמת הוא יוצא מגדר הרגיל, אמרתי נלמד אותו. מי שרוצה להוסיף בשמחה, אם לא אנחנו ממשיכים. טוב, השם איש מלחמה, פירוש, גם במידת הרחמים עשה מלחמה, ולא שישתנה מפני זה חס ושלום, אלא השם שמו, על דרך אני השם לא שניתי. כלומר, שם לב פה אור החיים, תשימו לב שהרבה פעמים אור החיים עובד על בשיטה הזאת, שם לב מה כתוב פה, יוד קי וו קי, איש מלחמה, יוד קי וו קי זה מידת הרחמים, מידת הרחמים איש מלחמה, מה זה אומר? זה אומר שלפעמים הרחמים מכריחים אותנו להילחם, כמו שהרב יצחק הזכיר קודם, שלפעמים אבא כל כך אוהב את הבן שלו, חוסך שבטו שונא בנו, אז לא חוסך שבטו, אוהב בנו. בגלל האהבה לבנו לפעמים הוא נוהג איתו בקשיחות, כי הוא רוצה בשבילו, בשביל טובתו. לפעמים מידת הרחמים מסכימה לפעול דין. לפעמים בגלל הרחמים על העולם, כי אם עם ישראל ימשיך להיות שם, איך יתוקן עולם? ואם המצרים ימשיכו להרשיע, איך הם יתוקנו? לכן יוד קי וו קי מסכים למלחמה. בעולם הספירות זה מעניין, לא ניכנס לזה, אני גם לא מבין בזה, רק בצורה מאוד ציורית אנחנו רואים, נגיד נדגים את זה בזה, יש לנו שתי ספירות שנקראות נצח והוד, נצח בצד ימין, הוד בצד שמאל, כל מה שבצד ימין זה עולם החסד, כל מה שבצד שמאל זה עולם הדין, אז זה מפתיע מאוד, כי נצח זה משה רבנו, והוד זה אהרון הכהן, איך יכול להיות שאהרון הכהן בצד הדין ומשה רבנו בצד כן, בצד החסד? הרי זה הפוך. הרי משה יקוב הדין את ההר, ואהרון זה אוהב שלום ורודף שלום. אלא שיש צד כזה, צדדים כאלה, שזה עובד בדיוק הפוך. שהדבר הזה שהוא מכוון לרחמים, בשם הרחמים הוא מביא עכשיו דין. והדבר שהוא מכוון לדין, הוא מעורר רחמים. זה לפעמים הכל מתהפך, אפשר להאריך בזה הרבה על משה ואהרון, אבל זה לא עכשיו. אז אותו דבר העיקרון פה, אומר האור החיים, יוד קי וו קי יש מלחמה. המלחמה הזאת על המצרים הייתה רחמים, רחמים על העולם, רחם על המצרים, וכמו שהוא יגיד עכשיו, רחמים על ישראל, לא ירצה, כי בזמן עצמו שעשה מלחמה עם המצריים, בזמן עצמו היה מתנהג במידת הרחמים עם ישראל, כמו שפירשתי במאמרו התברך, וידבר אלוקים אל משה, ואומר אליו, אני השם, ואומר אלוקים, מידת הדין, ואומר אליו, אני יוד קי וו קי, עם המצרים אני עכשיו מופיע במידת הדין, אבל זה עצמו יהיה מידת החיים לישראל, לכן אנחנו רואים לאורך כל המכות במצרים, שיש חושך במצרים, לבני ישראל היה אור במושבותם, יש דם אצל המצרים, יש מים אצל ישראל, וכן על זה הדרך. טוב, נמשיך. נורא תהילות אוסף אלה. פירוש. יש לכל לירה מאגיד תהילותיו. לצד שמעשיו כולם פלא. ומי הוא שיצטדק בתהילותיו? כי אין אדם ישיג דעת המופלא לשבח בו. ואיך יעללו במדרגה קטנה? כיוון שיש לו בחינה מופלאת ומחוסת גדולה, גדולה ועצומה. האמת שכמעט כל הפיוטים, במיוחד פיוטים של בני ספרד, כמעט כולם עובדים על הז'אנר של מה שכתוב פה בפסקה הזאת. מה אומר פה האור החיים? אומר האור החיים, נורא תהילות. מה זה נורא תהילות? עם ישראל עכשיו עומד ומשבח את הקדוש ברוך הוא, ותוך כדי השבח הם אומרים, נורא תהילות, מפחיד אותי להגיד את התהילות שלך. למה? כי אתה אוסף אלה, כי אתה לא בעל, אז אני לא בליגה של הקדוש ברוך הוא לשבח אותו. לפעמים בני אדם משבחים איזה מישהו שהוא בכלל בליגה אחר. נגיד מה קרה, אם אני אשב ואני אגיד, וואי, איינשטיין, אני באמת משבח את איינשטיין, באמת זה, הוא היה חכם איינשטיין.
הוא באמת איזה ראש מבריק, אני ממש, אני ליאור אנגלמן, אני מתפעל מאיינשטיין. בחייאת, מה אתה מתפעל מאיינשטיין? אין לי... כמי שתמיד במשוואות שני נעלמים נעלמו לו לנצח, ה-X וה-Y לנצח נעלמו לו. מה זה שווה שאני מעריך את איינשטיין? זה בדיחה, זה בדיחה הדבר הזה. אז... מרומם הוא על כל פה ולשון, אשר הפליא ועשה הכל בחוכמה. אני עכשיו רוצה לשבח אותו, אבל הוא הפליא, הוא פלא, הוא באזור אחר לגמרי ממה שאני יכול להגיד. תמיד בפיוטים הללו, אחר כך אנחנו נשבח, גם פה בשירת הים אנחנו נשבח. אבל זה שבח של אדם שמבין שהוא לא בזירה של היכולת לשבח. זה גם עונה למה שנכתב פה בצ'אט. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, נכון? אני יצרתי עם שמכל העמים הוא הכי קרוב להבין ולספר את התהילות שלי, אבל זה תמיד יהיה נורא תהילות, זה תמיד יהיה מתוך עירה של מי אני ואיפה אני ואיפה זירת ההבנה שלי לשבח אותך. לכן כל הזמירות עובדות בצורה הזאת. היוכל איש חקור את סוד יוצרו, ומי הוא זה בכל קדמה וימה, כן, מרומם הוא על כל פה ולשון וכולי, כן, כלומר, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני לא זה, אז מה אני עושה? משבח, אבל אני משבח אחרי שהבנתי שאני לא בזירה, זה שבח מתוך יראה, לא שבח מתוך כאילו שוויון או הבנה, זאת הכוונה. אז נבהלו אלופי אדום, אליהם הוא אב וחזרו מעל. כן. רק שנייה, עוד לגבי הקטע הקודם, חיפשתי את זה, מצאתי על העניין של במקטע הקודם שאמרנו, של, כן, תודה, שיש עירה ו... שיש גבורה, דין ורחמים. שמתוך ה... שלפעמים הדין עצמו, הרחמים עצמם דורשים דין. כן, זה מה שהרחמים עצמם דורשים דין. אז יש ברבנו יונה על הריף בסוף מסכת ברכות, במשנה המפורסמת ש... חייב אדם לברך על הרעה כשם לברך על הטובה, ואז יש בכל לבבך ובכל המשכה ובכל מאודיך, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. אז רבנו יונה על הריף שמה אומר, אני אקריא זה רק שתי שורות, עבודת יצר הטוב היא עשיית המצוות. בעבודת יצר הרע, איך אפשר לעבוד את השם ביצר הרע? הוא שיכבוש יצרו המתגבר עליו. וזוהי העבודה שלו, מה שאדם יכול לעבוד לבורא ביצר הרע. אז פירוש ראשון הוא אומר, זה שהוא כובש את היצר הרע, זה עבודת השם. ועוד נוכל לומר, שיצר הטוב, הוא מידת הרחמנות וכיוצא בזה. ויצר הרע נברא לאכזריות. וכשאדם אינו מרחם על הרשעים והוא אכזרי להם, נמצא שהוא עושה מצווה גדולה בעבודת השם עם היצר הרע. ככה מסביר הרבנו יונה. זה בדיוק. כן, זה גם כן בחינה... דומה למה שאמרנו, שזה אפשרות לעבוד את השם ביצר רע, באכזריות, כי לפעמים כל המרחם על האכזרי, סופו מתאכזר לרחמנים. לפעמים האכזריות היא רחמנות גדולה. נצרכת כדי להתגבר על ה... כדי לחלות את הרע. אז מתוך מידת הרחמים נצרך להתאכזר לפעמים. כיוון שהרב ציטט את הריף, אז זה הזמן לספר לציבור שהרב מנהיג לימוד מאוד מאוד עמוק בכולל שלו, של הריף, תוך כדי יצירת פירוש של הריף מוגש לכלל ישראל, נכון? אני מסביר את זה טוב? אנחנו בציפייה גדולה. כן, האמת היא שזה שרד שנה, וכרגע אנחנו...
קצת גדול עלינו כנראה, כרגע אנחנו בהשעיה, נראה, נקווה שהרעיון יצא לאוויר העולם, דרך מי שיהיה ראוי לעשות את זה, אבל בהחלט זה פרויקט וואו, לא ידעתי. מאוד חשוב. לא ידעתי, טוב, על ישראל. השעיה זה בסדר, השעיה אנחנו... ראיתי עוד פירוש על הנורת תהילות אוסף אלה, אם הבנתי שהוא אומר שאם השם עשה לנו נס ואנחנו מודים לו, אז יש בזה הקטנה מצד זה שכאילו רק זהו נס, אבל באמת כל העולם בנס עומד. שזה הנורת תהילות. יפה. ושזה לא דרך כבוד לפני המקום, אז זהו שאמרו בני ישראל, נורת תהילות, כשאנו אומרים עכשיו שירה, אנו מתייראים, שמזה נראה לכאורה, שעד אתה לא עשית לנו נסים, אבל באמת אתה אל אוסף אלה תמיד. יפה, ברוח הרמב"ן, שהשיא השיאים זה להבין שכל מקרנו הכל ניסים, אין, כן, הכל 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 זה פעולה אלוקית, גם בטבע, בדיוק. טוב, תודה רבה. זה מזכיר גם את הרמ"א באשר יצר, הופך כל בשר ומפליא לעשות. אז הרמ"א כותב מה המפליא, שהוא קושר רוח לגשם. קושר את הרוחניות בגשמיות. זה הפלא. אז זה מזכיר שגם בעולם הגשמי יש בעצם הרבה אלוקות, הרבה רוחניות בתוך העולם הגשמי. כן, ואז בברכת אשר יצר זה בגשמי הכי גשמי. כאילו ללכת על הגשמי הכי מורכב מבחינתנו. טוב, אז נבלו אלפי אדום, אמרו אז לומר, כי אינו בזמן שדיבר בו עד עתה, שהוא זמן של הנכנסים לארץ, אלא על זמן ביאת גואלנו, לזה אמר אז נבלו אלפי אדום. לכן הוא אומר, והיה אדום מרשע, וגם אז יחול זמן לזכות במואב ועמון, וזה אמר אלי מואב וחזה מורד. כלומר, שוב, אורחיים נותן פירוש אחר לשירת הים ממה שרגילים, פחות מה שאני הבנתי עד היום. כשאני קראתי, אז נבלו אלופי אדום אלי מואב וחוזה מורד, אז תמיד הבנתי שפירושו של דבר, מחמת קריאת ים סוף, זה השפיע על כל העמים, כל המלכים, כל השרים, שמעו על קריאת ים סוף, ונבלו, כידוע, עד שבא המלאק וקירר את האמבטיה, ידוע. אבל כאילו זה היה מתואר מה קרה אז, אבל האור החיים שהראש שלו כל הזמן הולך אל העתיד במובן של שירת הים אומר לא לא, אז בעתיד נגיע למצב כזה שנוכל לומר נבלו אלופי אדום אלי מואב וחוזה מורד, כשתהיה הגאולה השלמה אז הכל יהפוך להיות יראה ואימה של כל העמים כלפינו. וטעם שלא הזכיר המון, כי גם הוא מאב פירוש עם ביתו בא, ואז גם כן נזכה בכל הנשאר מהכנעני, והוא אומרו נמוגו כל יושבי חנען, ואמר יושבי לומר שיתארו בהם אפילו שאר העמים, וטעמו לשון עבר כי דבר השם כאילו נתקיים והיה. וכמובן צריך להתמודד עם זה אורחיים, מה זה אז נבהלו? נבהלו זה כבר היה? לא, זה, אני רואה את העתיד, זה כבר הכל כבר כאילו היה, כמו נביא שרואה עתיד, אז הוא רואה את זה כאיזו מציאות מוחשית כזאת, הוא מספר לך את זה כמו היסטוריה. טוב, אני ממשיך בגלל קוצר הזמן, נמשיך בזריזות מה שנשאר, טיפון עליהם ממטה ופחד, בגדול זרוע חי דמוק האבן, פסוק זה בשלה אחריו ידבר כל אחד על שתי הכניסות לארץ, אחת בימי משה, ואחת בימי המשיח, לזה אמר עניינים כפולים, שוב אורחיים ממשיך בדרכו, שירת הים היא שירה היסטורית ועתידנית. בסדר? טיפול עליהם מטה ופחד, עד הזה, אחד אחורה, אחד קדימה, אחד אחורה, אחד קדימה. שם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, שוב ממשיך אורחיים באותה שיטה. טעם שלא אמרו השם מלאך, אם אתה מדבר על שירת הים, אז דבר על ההיסטוריה, שם מלאך. אמרו הם עצמם הטעם, כי וסס פרו ברכבו פרשה הפירוש לצד, שלא נעשה המשפט אלא באומה אחת. ואומרו, כי וסס פרו ברכבו פרשיו. כי לא יוקח מזה הכחשת כל האלוקות אשר אומות אותם יעבודו. לזה אין מלכותו ניכרת לעולם, או לעולם. מה שאין כן לעתיד לבוא, כי יעשה השם משפט בכל הגויים, אז יהיה השם למלך על כל הארץ. ואומרו, השם ימלוך לעולם ועד. מה אור החיים, זה מדהים. שוב,
איך קראתי, איך האור החיים, כן? אני קראתי, השם לא יכול לעבוד, השם לא יכול לעבוד. למה? למה הייתה חוויה של מלכות השם כל כך גדולה? טבעה סוס פרעה ברכבו ופרשה בים. אם הקדוש ברוך הוא פירק את פרעה, זה מלכות טוטלית. אומר האור החיים, לא, לא, בדיוק הפוך. השם ימלוך לעולם ועד. אנחנו נאחזים באמונה שהשם יגיע למציאות כזאת שהוא ימלוך על כל העולם לנצח. למה לא לדבר בלשון הווה או עבר? כי וסוס פרעה ברכבו ופרשה בים. כי אז הוא ניצח רק אומה אחת. אמנם זאת אימפריה, אמנם היא מאוד חזקה, היא הייתה ערש התרבות באותה תקופה, הכל יפה, אבל בסוף זו אומה אחת. ומה עם כל השאר? כל השאר עוד לא נבהלו, עוד לא הגיעו למצב הזה שהם... ולכן אנחנו אומרים לעתיד, זה יהיה כלל עולמי בעזרת השם. טוב, עד כאן לפעם הזאת, חג שמח. רפואה, חג שמח. חג שמח גם... הרב. נזכה ברמה הלאומית וגם ברמה. חג שמח, חג שמח.